שלום רב לכם וערב טוב. במלאת 30 למותו של המלחין משה וילנסקי, אנחנו מקדישים מהדורה מיוחדת ומורחבת של הילוך חוזר לו וליצירתו. השירים וקטעי הרעיונות שאתם תראו בתוכנית נלקחו מתוכניות ששודרו בערוץ הראשון במשך השנים ונשמרו בארכיון הטלוויזיה הישראלית. כמו התוכנית שתראו מיד שצולמה לפני 16 שנה בצוותא. יבוא היום ועוד תשב אל מול העם וגם הגב יהיה כבוא כחתותרת ותזכר אז בימיך בפלמה ותספר על זאת אגב עישון מקטרת ומסביב ומסביב ישב התם ואשתך גם היא מופלגת בשנים תזיל דמעה ותקנח את האף ותענה היו זמנים, היו זמנים, היו זמנים אז במשלח ישבנו, היו זמנים לאחר אותו של משה וילנסקי הסתלק אחרון הענקים של המלחינים שבעצם המציאו וטיפחו את הזמר העברי. מ-1932, כשהגיע לארץ, שנה אחר שנה, ללא שנות בצורת, במשך יותר מ-60 שנה, כתב שירים מופלאים והסתגל באופן מופלא לאופנות המתחלפות ולזמנים המשתנים. איך כתב דוקטור חנוך רון בידיעות אחרונות על יצירתו של משה? וילנסקי הכניס את הרומנטיקה הנפלאה לשיר הישראלי. כאשר בזמנו כולם שרו על גמלים, כבשים, מדבר ושיבולים, וילנסקי שר על האדם. כאשר כולם הפכו אותנו לרועים ורועות בנוף אקזוטי, וילנסקי שר את שירת האדם בנוף העירוני. האדם היחיד, הבודד, הנחשף למימוש של אהבה אחת קטנה. לפני 7 שנים ערכתי אותו בתוכנית מסך אישי. ב-60 השנים האחרונות, כשכתבת שירים ועדיין כותב, כתבת בתקופות שרוב השירים שנכתבו היו שירים כאלה של בניין הארץ, וגם השירים שלך רבועים בנוף ישראלי. אבל בכל זאת היית חריג, הייתי אומר. היית מלחין עירוני יותר. נכון, וגם בנוסף, אני הייתי כמעט מחוץ לחברה הזאת. חשבו אותי לעירוני וחשבו אותי לנטע זר, אבל זה עבר, הזמן עבר. הרבה נטעים זרים כאלה עלינו. היית מלחין סלוני, מה שנקרא. אולי, אבל לא תמיד, לפעמים. כי טנדר נוסע זה לא סלוני. לא. זהו. וגם לא שיר סנק בי. לא שיר סנק בי. וגם לא... אבל פעם כתבתי להקת הנחל שיר, והם אמרו, סלוני, ואני לקחתי את זה וברחתי הביתה. משה וילנסקי. ראשית כניסת השירים הראשונים של משה וילנסקי הייתה באמצעות תיאטרון המטאטא. זאת הייתה הבמה הסאטירית שהייתה מאוד פופולרית בשנות ה-30 וה-40, לא רק המטאטא, גם כל הרוחות ולילה-לו, כשכל פזמון היה בעצם גם פי הזמן. משה וילנסקי עלה כמתמחה לצילום כשהוא הגיע לארץ בן 22, אך תוך שנה מצא את עצמו ליד הפסנתר של להקת המטאטא, כפי שיודע לספר רק אליהו הכהן. התקליט שאני רוצה לשלוף כרגע בידי הוא התקליט הראשון שנוצר בארץ ישראל. זה היה תקליט קרטון מצופה בקליט, שיצקו אותו באיזשהו פרדס בקצה רחוב מזה.
החברה שיצקה אותו, אם אינני טועה ותקן אותי משה בלנסקי, אם אינני מדייק, הייתה חברה לניקוי בורות שופכין, וזה היה מין הובי שלה. והשיר המופיע כאן הוא הלהיט הראשון של משה בלנסקי, שאותו הוא כתב בשנת 1933, שנה לאחר שהגיע לארץ. דודה, הגידי לנו כן. על התקליט כתוב פוקסטרוט, אבל זה מהר מאוד הפך להיות הורה סוערת, שהושרה בכל הארץ, בערים ובמושבות ובמשכנות החלוצים. אלבום שלם של תקליטים כאלה יצא לאור. השירים הם משל מיטב המלחינים שהיו בארץ, אבל העיבודים הם כולם משל משה בילנסקי, גם אם לא כתוב על כך דבר על גבי התקליטים עצמם. ההקלטות האלה כמובן האיצו את מחירת הגרמופונים והפטיפונים בארץ ישראל, והתופעה הזאת עוררה ביקורת רבה. בתיאטרון המטטה, שהיה אז התיאטרון הסאטירי, שבו השתקפו כל הלכי הרוחות שבארץ, איך אמר רוסישקין, כשאני חוזר מחוץ לארץ ואני רוצה לדעת מה קרה בארץ בזמן היעדרי, אני מבקר בתיאטרון המטטה. אם כן, בתיאטרון המטטה הוצגה ההצגה קל להיות יהודי, כאנטיתזה לקשה להיות יהודי. ובה הייתה ביקורת מצליפה על תופעת הבזבזנות וחיי הרעבה וצריכת המותרות ובולמוס הנסיעות לחוץ לארץ. שיהיה ברור שחוץ לארץ אז הכוונה הייתה לביירות, אלכסנדריה וקהיר. את הפזמונים להצגה הזאת כתבה משוררת צעירה שפרסמה אז את ספר השירים הראשון שלה, לאה גולדברג. ואת המנגינות הלחין משה וילנסקי. ושר את אחד השירים המפורסמים בהצגה הזאת, ויהי בימי פרוספריטי בארץ ישראל. מי ששר את זה לפני 50 שנה, הוא גם מי שישיר את השיר הזה כאן הערב. השחקן הצעיר תמיד, בעל הטעם הטוב ובעל החך הענין, שמואל רודנסקי. ויהי בימי פרוספריטי בארץ ישראל, ואז כל כך אחרת היא ארצנו ישראל. יפה ונהדרת היא ארצנו בפרוספריטי. פרוספריטי, פרוספריטי הייתה בישראל. Ayo, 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 ayo. Atiskoro rabotai harotiskoro, hayamim haim afro velo yachzoro. Eich hizkarti beichol bayit hadarim, uveitim mamash paka medayarim. איך יצאתי מביתי שלי העירה, ומיד עלה הפיק מגרוש ללירה, ומיד עלה הדונם למאה, ולזאת קראו אצלנו עלייה. ויהי בימי פרוספריטי, ואת הפזמון הזה כאמור כתבה את מילותיו לאה גולדברג. היו לוילנסקי שותפים אחרים, כמו המשורר יעקב אורלנד, שאיתו כתב את הטנדר נוסע, את היו אי פעם בחורים, ושירים אחרים כמו זכריה בן עזרא. אבל השותף הדומיננטי ביותר בימי הלהקות הסאטיריות והבידוריות של שנות ה-30 וה-40, היה המשורר והפזמונאי נתן אלתרמן. איתו כתב משה שירים מופלאים רבים, ביניהם בחרמי תימן, כלניות, צריך לצלצל פעמיים, אלי מלך, דצמבר, מרים בת ניסים, זה יעבור, אני מצפת, אני גדליה רבע איש, וטוביה טוביה. ושניים שנראה עכשיו חלק מהם. בכל זאת יש בה משהו עם חנה לסלו ומוטי גלעדי, ותמר וניסים עם מאיר סוויסה,
וטליה שפירה. אלתרמן וילנסקי, איזה צירוף. אם לסלון נכנסת פתע אישה יפה אבל ממש המפלצות זוקפות לורנטה ולוחשות כמו נחש אומרים שהיא יפה יפה בעצם שום דבר כך סתם די נחמדה מה? נחמדה היא לא אין בה כלום לא כלום אבל בכל זאת יש בה משהו כן יש בה איזה משהו לא טוב שהוא, לא רע שהוא אך זה בכל זאת משהו אבא הוא קצת גדול שהוא והילוכה קצת זול שהוא אך איזה גבר כל שהוא יכול בול שהוא ואיזה כסיל אחרון שהוא ואיזה שיגעון שהוא יכול למצוא עוד איך שהוא גם בדבר ממושך שהוא לא, אין בכל משהו ובכל זאת יש בה משהו ובכל זאת יש בה משהו כמשהו אתה חיכית לי ליד בית החרושת אתה נשבעת לי היום באלוהים אתה הבטחת לי לתת שמחה ואושר והנה עליים זו על עקיבים גבוהים אבל הנחנה לי ועל נתוהבים אותי הרגילו רק לפלירטים להקשיב שוורשה רחוקה מתל אביב תדברי כזאת תחתית עצמי חביבה ניסה ביחד שניים שניים תל אביבה שם התמר עולה התאנה פורחת האהבה נדבקת שם כמו קדחת וכשהריח משתפך על פני הים ופרדסים נותנים ריחות עם מחשמה והחמור נוער בקול קורא עליו האם אפשר ביתי שלא להתאהב מאיר סוויסה וטליה שפירה, זיכרונה לברכה. למשה וילנסקי היה חוש הומור מוסיקלי יוצא דופן בתולדות הזמר העברי. הוא הפליא לכתוב מוסיקה לטקסטים הומוריסטיים, וזה דבר שהוא התמחה בו כנראה שעה שהוא עבד בשביל המטטה ולילה לא, אבל גם שנים לאחר מכן הוא היטיב לעשות זאת, למשל בפזמונים שכתב עם דן אלמגור מאוחר יותר, כמו ונצואלה, וכמו חיים כשלי, ואת חיים כשלי עכשיו נראה ונשמע עם רחל עטס. בסמל בלי בושה רק חיים כשלי חיים כשלי
הכדור כי כל רחל עטס, אבל הזמרת הדומיננטית, המזוהה עם שיריו של משה וילנסקי, יותר מכל מבצע אחר, היא שושנה דמארי, החל משנות ה-40. היא הפרשנית הידועה של שיריו, ועודנה הפרשנית הידועה ביותר של שיריו. למען האמת, החיבור ביניהם סיפק הרבה חשמל, ושירים מופלאים לזמר העברי. אני רוצה להראות לכם עכשיו את שושנה דמארי, שרה את אחד מן השירים הכמו תימניים של משה וילנסקי, למרות שהוא כתב שירים בסגנון הזה עוד לפני שהוא הכיר שושנה דמארי, אבל אין ספק שהמוסיקה התימנית והאישיות של שושנה דמארי הקרינו גם על יצירתו לאורך השנים. בחרמי תימן, נתן אלתרמן, משה וילנסקי והשושנה. כאשר עלה ירח בשקמה שמלתי לבשתי תכלת ורקמה כאשר כוכב צץ על קרי תימן כיפתי חבשתי פז וארגמן אחיותי אומרות לי מה זה לך הבת לא מועד היום לא חג ולא שבת אך על גג מתפללים החתולים וליבי כמו עולל בחיתולים יומר מה צוחק הוא מה בוכה הוא מה הוא שם לפני 23 שנים ערכתי את שושנה דמארי בתוכנית טלוויזיה בשחור לבן ושאלתי אותה על המפגש הראשון שלה עם משה וילנסקי. הנה דבריה. פגישה ראשונה במסגרת לילה לא, שאלו אותי, הייתי כבר פרימדונה קטנה אז, ושאלו אותי מי אני רוצה שילחין בעדי. אמרתי שאני רוצה את משה וילנסקי כי שמעתי את שיריו בתיאטרון המטאטא אז, ומאוד מצוא חן בעיניי. וכך הוא התחיל
לכתוב, הוא כתב את אני מצפת, את סקלניות, שאז היו להיטים בזמן. מעניין שדווקא שירים שיש בהם איזושהי נימה מזרחית ושאותמו לך, נכתבו על ידי מלחינים יוצאי רוסיה ופולין. איך את מספירה את זה? זהו שהשירים שנכתבו בתקופה ההיא, היו שירים שהיו מבוססים על מנגינות רוסיות, או פולניות, או הונגריות. אבל אם יש לומר, אם יש בזכותי לומר, שלמשל כמו משה וילנסקי, אני חושבת שהוא הושפע קצת מן המזרחיות שלי, מזה שהוא שמע שירים תימנים וזה. כתב שירים שהם היו ממש בסגנון תימני. עובדה שבאותה תקופה לקחתי שיר שנכתב על ידי משה וילנסקי ורציתי לבחון אותו עד כמה שהוא באמת מבוסס על התימניות. שרתי את השיר בפני אמא ואמא המשיכה לשיר יחד איתי, הצטרפה. יחדל מלנחום אני את פניך זוכרת כאילו היה זה היום כמה צחקנו אי פעם ראשי המטולטל כה הזהיב היה לימים איזה טעם של עץ תפוחים באביב אמרתי תבוא בן ארבעים אותי לטיול להזמין כתובתי הגליל מספר שניים, קומה ראשונה מימין. צריך לצלצל פעמיים, צריך לחכות רגע קץ, ואז נפתחות הדלתיים, ואז נפגשים במבט. צריך לצלצל פעמיים, לבוא ולומר ערב טוב נכנסתי אלייך בינתיים כיוון שעברתי ברחוב וכך עד שבא אותו ערב שטפו מדרכות רועשות דבריך עינוני כחרב דבריך היכוני כשוט שתקתי דבר לא ידעתי חינקו נדמעות בגרון נפרדנו לפתע שמעתי בפתח צלצול פעמון לרגע אחרתי לפתוח אחרתי מכאב ומאור מדוע מהרת לברוח מדוע מהרת אמור צריך לצלצל פעמיים צריך לחכות לדקות ואז נפתחות הדלתיים ואז נפגשים במבט צריך לצלצל פעמיים לבוא כיוון שעברתי ברחוב שושנה דמרי והיא עוד תשוב שותף חשוב אחר של משה וילנסקי הוא המשורר חיים חפר השניים שיתפו פעולה שיתוף פעולה שהוליד כמה וכמה מן השירים היפים ביותר של דור תשח חולמיו ולוחמיו בין השירים שכתבו יחדיו משלט עזוב היו זמנים, הקרב האחרון, בת שבע, צ'יזבט ועוד. שניהם גם זכו יחד בפרס ישראל. הנה דברים שאמר חיים חפר, מקמה שכתב וקרא במסיבה לכבוד משה וילנסקי לפני 16 שנה. טוב, אני רק רציתי לספר לכם
משה וילנסקי בעיקר הצטיין בתור סבל. אני ראיתי אותו בדרך בורמה, סוחב את שקי הקמח לירושלים. הוא באמת היה יוצא מן הכלל בעניין הזה, ראיתם קומפוזיטור ועליו שק קמח. הוא כבר אז ידע שאם אין קמח אז אין תורה. והבעיה הייתה שאחריכן הוא לא יכול היה לנגן איזה שבוע ימים. אני רוצה לקרוא מקמה למשה. הדרך ארוכה, משה וילנסקי, ופשוט לא נעים לי לספור את השנים ולזכור איתך בצוותא את הימים הראשונים, אך לפעמים מתחשק לי לשיר איתך יחד את היו זמנים, או לשבת איתך אל הפסנתר, לראות את אצבעותיך הרצות בתנופה, ולשמוע אותך שואל במקצועיות, בלי לבקש נימוסים וחנופה, נו מה את אומר חיים, המנגינה יפה? ואני פישר קטן, שבא מן הפלמח והצ'יזבטרון, מעז לומר לך בחוצפה ובביטחון, שאני לא משוגע לשורה השנייה בבית האחרון. ואתה קומפוזיטור מפורסם, מהמהם את המנגינה, ואומר כן. ולוקח מחק, ובלי חוכמות וגינונים מתקן, וזאת הייתה בפעם הראשונה, בה הרגשתי, איך בכל עצמותיי עוברת, השורה מן השיר הידוע, האומרת שהימים בטח חולפים, אבל המנגינה לבטח נשארת. לפעמים מתחשק לי, ידידי היקר, לשבת איתך ולשמוע את כל המנגינות, וללכת איתך לאורן, כמו לאור הזיכרונות, לראות אותך שוב נושא אקורדיון על משלט ועל הר, ואבק הדרכים מכסה את פניך בצבעי אפר, ולשמוע שוב את שירי המטטה, להריץ את השלאגרים של ליללו, להיות שוב חלק בעולם המחושף הזה, שפזמונאי מוכן למות בשבילו. ולבסוף לא לדעת אף פעם אם השיר שכתבנו הוא שלאגר או לא. משה וילנסקי היקר, מקס ידידי הטוב, הזמן ממשיך ללכת, הזמן ממשיך לשטוף. אבל בלכתנו כך בדרך, אנחנו תמיד נעצרים לכתוב שיר משלך, תו אחד, נעימה, לחן, מנגינה, ולהתבשם מיופייה הפורח, ולהתאהב בחינה. וכך, כאשר העם כולו מאמץ אותה אל ליבו ושר ושר, ואתה מביט אל עיניו האוהבות, ואתה רואה עד כמה הוא מאושר, גם אתה יודע, כי לא רק המנגינה נשארת, גם אתה איתה נשאר. חיים חפר, ומן החיבור המרגש מאוד הזה של חפר ווילנסקי, בצומת המשמעותי ביותר בתולדותינו, נשמע עכשיו את השיר "הקרב האחרון". מבצע אותו שלמה ארצי באותה מסיבה בצוותא, ומלווה בגיטרה חנן יובל. "הקרב האחרון". רוח עתינשור, תנוע הצמרת, ובחלונת גובע אור הנר, כחלום נוגה בינינו את עוברת, וכל איש אותך זוכר. אם ערוב היום קורא בשמך הנער, והבן לוחש אימי אימי, האומנם ילבין שיער ראשך מצער, ובחייך יבקע בדמי. רוח בא משעון יהובה, עץ בודד ישירת על עליו, בדרכים המובילות דרומה, מחלקה יוצאת לקרב. אם הנץ כוכב תצאי אל הליל, מרחבים יחבוק מדבר קדמון, מי ידע אחור אם עוד נשוב אלייך, אולי הקרב הוא אחרון.
וסהר בשמיים, ובחלונך יבקע פתאום האור. לשולחן עשה, נרים כוסות היין, וכל איש אותך יזכור. אל הסף נבוא אחות לפתע, את נשקנו אל הקיר נשאים. הנופלים גם הם אז יעמדו בפתח, ומצחם בלב ילבי. רוח בא לשאול יהובה, עץ בודד ישירת על עליו. מדרכים המובילות דרומה, מחלקת החזון נקרא. את יכבה כוחה תשורי הלאים, מרחבים יחבוק מדבר קדמון. לחייכי אחור חזרנו שוב אליי, אולי הקרב האחרון. נחייכי אחור, חזרנו שוב אלייך, מיני הקרב האחרון. אחת החוויות הגדולות והמרגשות של נעוריי היה ביקור במחזמר ישראלי, ראיתי אותו בקולנוע ארמון בחיפה, והמחזמר הזה היה שולמית. הוא היה מחזמר גדול ומפואר, ולמען האמת הוא אפילו הצליח לגנוב את ההצגה מאוקלהומה, שהגרסה הקולנועית שלו הוקרנה ממש באותם ימים. השותף של משה וילנסקי לפזמונים באותה הצגה מוסיקלית היה יחיאל מוהר. אגב, שימו לב, אנחנו נשמע עכשיו שיר מתוך שולמית, שישיר יזהר כהן, ושימו לב גם לעיבוד. בדרך כלל העיבודים התזמורתיים של משה וילנסקי הם עיבודים יוצאים מן הכלל. הייתי רוצה שוב להביא דברים שכתב דוקטור חנוך רון. הוא כותב שרבים לא יודעים, אבל וילנסקי לא היה רק מלחין ופסנתרן, הוא היה גם מתזמר מופלא. לתזמר שיר לתזמורת זה בעצם לדעת לצבוע בגוונים את הצלילים ולהתאימם לכלי הנגינה הנכונים. כאשר וילנסקי תזמר שיר, רבים מהמלחינים הקלאסיים בישראל היו צריכים להתחבא מבושה. אז הנה דוגמה מצוינת, שמעון כהן הוא המנצח, יזהר כהן, מתוך שולמית, אנחנו ההורים. שומע מי רואה את כבדת הרעש, אנחנו
אחד העד, הנה שבע פרופים מהם, מי גיבור ביד, בכל הקרבים, אנחנו הרואים, לא רק היי, גם וואו. והשולמית כמובן, בתפקיד הראשי במחזמר, הייתה שושנה דמרי. ואתם יודעים שההמרשטיין של וילנסקי רוג'רס היה כאמור יחיאל מוהר, והשותפות בין השניים הייתה השותפות הפוריה ביותר בתולדות המוזיקה של משה וילנסקי. הם כתבו להיטים אינספור, ודי מקרא בזריזות, על מעיין וים, צ'יזבטים, ים משלתי, אור הנתגבר, כיתה אלמונית, שיר ארס נגבי, אור הממטרה, לאור הזיכרונות, יש לי חלום, רחל רחל, קרמלית, מול הר סיני, פגישה בניכר ועוד. אלי מוהר, בנו של יחיאל מוהר, זיכרונו לברכה, הוא זה שהנחה את המסיבה למשה וילנסקי ב-1981 בצוותא, והשניים ניהלו שיחה מרגשת במיוחד. יש איזו שאלה שמציקה לי כבר הרבה זמן. לא, קודם כל, אל תקרא לי, מה וילנסקי? וילנסקי, משה. וילנסקי, משה, זה נכון, כן. יש איזו שאלה שבאמת מטרידה אותי הרבה שנים, ואני רוצה לנצל את ההזדמנות ולשאול אותך את השאלה הזאת. אני זוכר שאני פעם באתי אליכם עם אבא, אני חושב שהייתי בן 4 או 5, לראות איך אתם עובדים על שיר חדש. עכשיו, לצערי, אני לא זוכר אותך ליד הפסנתר, ואני לא זוכר את אבא, כי באמצע החדר עמד שמשון ברנוי ושר בעוצמה רבה וגדולה, וזו הייתה לי ממש חוויה נוראת הוד, עד כדי כך שאני לא זוכר גם איזה שיר זה היה. וזה מציק לי מאותו זמן. רציתי לשאול אותך איזה שיר זה היה. עד כמה שאני זוכר, זה היה הפרח הלבן, והוא כתב איתי עוד שיר אחד, דליה. הפרח הלבן. הפרח הלבן. אני זוכר, זה שיר נהדר. כן, שיר. משהו כזה, לא? נפלא. עוד לא. זה היה השיר הראשון שכתבתם יחד? או לא. אני התחלתי לכתוב עם אביך בשנת 50. השיר הראשון, אם אתה רוצה לדעת, היה לאור הזיכרונות. והוא נכתב לתוכנית רדיו. אני כתבתי אז כל שבוע תוכנית רדיו, כל שבועיים תוכנית רדיו, היא כללה שיר אחד חדש על נושא מסוים. ובשירי הזיכרונות, השיר החדש היה לאור הזיכרונות. וזה היה השיר הראשון שכתבתי עם אביך בשנת 50. ולנחל הגעתם רק אחר כך, לא להקה? אחר כך, בשנות 49, בשנת 49, אני נסעתי לאמריקה, חזרתי ב-50, אז כתבנו את זה. אחר כך אני חזרתי מביקורי השני באמריקה ב-53, ואז אביך שידך ביני לבין להקת הנחל. ואז אנחנו התחלנו. אני זוכר שהוא נתן לי, השיר הראשון היה אורות במדבר, והוא הביא לה את ארי הרצברג, המפקד, כן? אז זה התחיל כבר, אז אני כתבתי אולי כ-40 שיר. ומתוך המבחר הפנטסטי הזה של השירים הרבים והיפים שכתבו וילנסקי ומוהר ללהקת הנחל, אנחנו שמחים שיש ביכולתנו להראות לכם קטע מן הלהקה המקורית שזמרה את שיר לחיטה אלמונית ב-1959, ואתם תוכלו להבחין בין חברי הלהקה הצעירים ביורם גאון, בפולי,
בגברי בנאי, בדבור הדותן, בגבי אלדור, ואולי עוד במישהו. הנה, זה מגיע. ועוד מישהו שהצלחתי לזהות היה חנן גולדבלט. עם יהורם גאון נמשך הקשר בין, עם משה וילנסקי, ומשה וילנסקי כתב שירים רבים ליהורם, ביניהם לילה של פריחות ויש לי חלום. אנחנו נשמע עכשיו ביצוע מרגש במיוחד לשיר ארס נגבי של מוהר ווילנסקי, לפני שש שנים שר אותו בקונצרט לכבוד משה וילנסקי כשהגיע לגבורות, מתי כספי. Oh, my God.
כספי שר וילנסקי. משה וילנסקי נולד כאמור בפולין, וזה די נחמד היה לראות אותו חוזר לשם כדי לנצח בגדול בפסטיבל צופות, יחד עם אסתר אופרים בשיר סתיו, שאת מילותיו כתב המשורר שמשון חלפי, שהלך השבוע לעולמו. שימו לב, זה אחד מן הקליפים המוקדמים של הטלוויזיה הישראלית, סתיו. שלוש דקות של סתיו, שזה גם פחות או יותר האורך של הסתיו ממש בישראל. למשה וילנסקי הייתה חולשה לזמרים, גם אם הם לא ידועים, במידה והיה להם קול טוב ובמידה והם שרו נקי. וזה הלהיב אותו וגרם לו רצון לכתוב. זה מה שקרה כשכתב שיר לאבי טולדנו, בן ה-16, יחד עם יוסי גמזו, את זוהי יפו. מעל המסגדים עולה ירח, מעל בית החולים אורות נאון, ושוב שיחי יסמין עוד נמבורח, ושוב אנחנו כאן מול השעון, ושוב יד נבילה מה ומרובה, ידיי בזרועותייך או חזור, יש משהו מוזר ולא ידוע, יש משהו נפלא בעיר הזאת, השכפים רמזח ורפור והיה משתתף בן אדם זוהי יפו ילדה זוהי יפו שחודרת כמו יין על אדם את השיר הזה כתבתי לסרט על יפו בעצם הוא היה מיועד לזמר מפורסם מאוד בארץ אבל הזמר הזה היה אז בחוץ לארץ
נזכרתי פתאום בנער בן 16, עולה חדש ממרוקו, שהופיע בתשואות ראשונות ברדיו, וחשבתי שהשיר לבוש עליו, הזמנתי אותו, ומאז ועד עתה השיר זוהי יפו מזוהה עם אבי טולדנו. השכפים על המזח כבר עפו, והיה משתבר בנדם. זוהי יפו ילדה, זוהי יפו, שחודרת כמו יין על אדם. ציינו כבר את כושר ההסתגלות הנפלא של משה וילנסקי לזמנים המשתנים ולאופנות המתחלפות. אבל גם כשאנחנו מתבוננים ברשימות השירים של מלחינים ידועי שם, בדרך כלל השירים הטובים ביותר מצטמצמים לתקופה אחת מוצלחת במיוחד. במקרה של משה וילנסקי זה ממש לא נכון. הוא כתב שירים מאוד יפים ומאוד מצליחים לאורך כל חייו. הנה היא דוגמה לשיר שנכתב דווקא בתקופה מאוחרת יחסית, דצמבר, לערב שירי משוררים של גלי צהל. הנה הביצוע של מזי כהן ודפנה הרמוני, המילים של נתן אלתרמן. איזה יופי. ריח ים ורוח סתיו, ומיד של תפוחי זהב, ומין סגריר מתוק חמוץ, מושך מבית אלי חוץ, ללכת לכת ולנשום, אוויר שקיעות כחול אדום. אוויר שקיעות כחול אדום. אוויר שקיעות ניחוח דק, הגשם זה עתה נפסק, הלב השוט והסתכל, עד מה יפה היא התבל. הלב השוט והסתכל, עד מה יפה ועכשיו נעמי שמר בוחרת את השיר האהוב עליה מכל שירי משה וילנסקי, והיא אוהבת אותו. הנה. אני זוכרת את עצמי שרה את שירי וילנסקי לא בשיעור הזמרה, אלא במקלחת של הבחורות בקיבוץ. ולפעמים נדמה לי שאתה צריך לעבור את כל השנים האלה, וילנסקי, כדי להגיע
מהמקלחת אל כיתת בית הספר. מה שנחמד הוא שעד עכשיו בעצם השירים של וילנסקי לא נסו שירי שיעור הזמרה, הם עדיין לא נכנסו למזכירות הפדגוגית, עדיין יש בהם הכיף של השירים מהמקלחת. היה קצת אסור לשיר אותם, הם היו סלונים, כן, והיה להם מתיקות של מים גנובים, והיה כיף לשיר אותם. השירים האלה כל כך הרבה שנים כבר מרפדים לנו את הבית, שלפעמים נדמה שהם הבית עצמו. כתוב בתלמוד, מעולם לא ניצחן ידם אלא בעל מלאכה אחת. ונדמה שזה הקונץ, לעשות פשוט כל השנים את הדבר האחד שאתה יודע לעשות. לעשות אותו בהתמדה, לא להפסיק. ואז וילנסקי זה משביח עם השנים, כמו יין. ואז מוכרחים גם להתחדש, כי אתה מתחיל פשוט, אתה חייב. ואז קורה לך הנס הזה, שאתה עובד קודם עם יחיאל מוהר, ואחר כך ייבדל לחיים עם בנו, עם אלי מוהר, ושאתה עובד קודם עם נתן אלתרמן, ואחר כך עם תרצה אתר. והשיר של תרצה הוא השיר שבו בחרתי. השם האמיתי שלו, הרשמי, הוא בלדה לאישה. אני לא כל כך אוהבת את השם הזה. זה שם המחזה שמשם השיר לקוח. אני הייתי קוראת, אני תמיד קוראת לזה בליבי שיר פרידה, או לא הייתי אומרת צוואה, אבל זה כמו איזה פתק אחרון שמשאירים על השולחן ושאומר, יצאתי לרגע ואני לא אשוב. I'm
בלדה לאישה. ואולי הבחנתם באישה בסמלה הכחולה שישובה ליד משה וילנסקי בתוכנית שצולמה בצוותא ב-81. זוהי רעייתו, ברטה וילנסקי, השותפה הנאמנה שלו במשך יותר מ-60 שנה. הם התחתנו כשברטה הייתה שחקנית, תחילה במטטה ואחר כך בתיאטרון הקאמרי. ואתם יודעים שאפילו אחד מן השירי הילדים הידועים ביותר של משה וילנסקי, הוא כתב בעצם בשבילה, והיא זימרה אותו בתיאטרון הילדים למילים של לוין קיפניס. איזה שעון בן חיל דופק יום המדלם, פאפאפ, זה השיר שברטה וילנסקי הייתה המבצעת הראשונה שלו, השותפה הנאמנה, המעודדת והמבקרת החשובה ביותר של משה וילנסקי. ועכשיו שושנה דמרי מגישה זר כלניות למשה וילנסקי בהגיעו לגבורות. כשהייתי נערה, הגיש לי משה וילנסקי זר כלניות נפלא, והיום כשאני ילדה, אני רוצה להגיש לו זר כלניות אמיתי. אני חולמת ורות עינה הגיה נערה קטנה יורדת ובאש כלניות לוהט הגר את הפרחים לצרורית אל הקטרה ובשבילים המתכסים בטל אל אימא היא נחפזת וקוראת לה הביתי מה הבאתי לך בשר שקיעות בהר טבען ותדחנה אבל כלניות תמיד תפרחנה סופות לרוב תהומנה ותסערנה אבל כלניות תמיד תבערנה קלניות, אדם דמות אדמוניות קלניות, קלניות, קלניות מתוללות אינניות וההקלטה הזו היא בעצם מן המסיבה שנערכה למשה וילנסקי כשהיה בן 70. אם יורשה לי מילה אישית לקראת סיום, מאוד מאוד אהבתי את משה וילנסקי. תחילה כמלחין ואחר כך גם הכרתי אותו כאדם. צנוע, בעל חוש הומור, איש פשוט נפלא. וכשהגיע לגבורות בקונצרט מיוחד במחווה לשיריו, כתבנו יחד שיר, וההתרגשות שלי הייתה גדולה. עד כאן, ערב טוב לכם. הכרתי את משה וילנסקי כשהתחלתי לעבוד בכל ישראל לפני כ-25 שנה. עד אז הרצתי אותו כמלחין, ומאז אני מעריץ גדול שלו כאדם. אני מעריץ את הצניעות שלו, את האופטימיות שלו ואת חוש ההומור שלו. ולכבוד הקונצרט הזה כתב משה וילנסקי שיר חדש, וכשהוא פנה אליי והציע לי לכתוב את המילים נכנסתי לפאניקה. זה לא שלא כתבתי שירים מעולם, וגם כתבתי כבר ביחד עם משה וילנסקי, אבל תמיד הרגשתי במחיצתו כחולם.
אבל לקונצרט ההצדעה הזה, כשהאדם הנפלא הזה הגיע לגבורות, מה אני אכתוב לו? ואז חשבתי שלכבוד איש כל כך פורה, כל כך יציב, כל כך מתחדש ללא הרף, יתאים שיר שיקרא המשך יבוא. כמו בסיפור מרתק בהמשכים, החל ממשה רבינו ועד משה מלחיננו. לפני עלות השחר, בצל הלבנה, הניחה את הילד בתוך תיבה קטנה, אשר נישאה על מים בין לילה ובין יום, אל תוך אימת הלא ידוע, כשפתאום. המשך יבוא, המשך יבוא, מחר בעוד שבוע, אז המשיכו לקוות. כי זה סיפור, כי זה סיפור בהמשכים, ויש בו אהבה וליצנים ומלכים, ודלת בו נפתחת אל הרבה דרכים. המשך יבוא, המשך יבוא. ולביצוע השיר, הרשו לי להחזיר אל הבמה, ולצרף אל שושנה דמרי, את ציפי זרנקין, יזהר כהן ומתי כספי. לפני עלות השחר, בצל הלבנה, הניחה את הילד בתוך תיבה קטנה, אשר נישאה על מים בין לילה ובין יום, בתוך אימת הלא ידוע, ושפתאום המשך יבוא. המשך יבוא, מחר בעוד שבוע, אז המשיכו לקפות. כי זה סיפור, כי זה סיפור בהמשכים, ויש בו אהבה וליצנים ומלאכים, ודלת בו נפתחת אל הרבה דרכים. המשך יבוא, המשך. דרכו ביד לעבר המגדל, טיפס אל תוך החדר, ראה ולא נבהל, יפהפייה נרדמת תרופה בתוך חלום, ואת שפתיו קרב אל פיה, ופתאום המשך יבוא. המשך יבוא, מחר בעוד שבוע, תמשיכו לקוות. כי זה סיפור, כי זה סיפור בהמשכים, ויש פה אהבה ומצנים ומלאכים. דורות רבים קראו לה, חלמו ללא לאות, תקווה גדולה בוערת הייתה לי מציאות, אך אפלה סוגרת שלום ואין שלום, בוכה הארץ המובטחת כשפתאום המשך יבוא. ראשי סובב, סובב לו, רחוק מנחמה. הלב מתגעגע, אך לא זוכר אל מה. אני רוצה לנוח, ולא מוצא מקום.
יעקב טרנר